אז מה קורה חברים? פה אני בסרטון משחק עוד פעמון ליד. אז בואו נתחיל. אני רק אשב קודם ואני כבר הראיתי לכם את המשתמש פורטנייט. מי שרוצה איתי מוזמן לעשות איתי סרטון. אם אין לו אוזניות אז תהיה בעיה, אבל אם יש לו זה יהיה לי בסדר גמור. עכשיו בואו נעשה את זה בלי דיבור. אוי, שיט. חבר'ה, תנו לי כמה. אופסי. לא יודע מה קרה לי. פעם אני די חנוק. תנו לי רגע, אני מגיע לעונה 2 ואני כבר חוזר. וחזרתי חברים. הנה הגענו לעונה 2. לא יודע אם אני אעשה את הקיצור. אני אעשה אותו. בתנאי אחד. תירשמו לערוץ. תחברו לי בהצלחה. לא נורא. אני אעשה אותו שוב בשבילכם. תביאו לי עוד פעם לקצר את זה. אני מגיע לכם לעונה 2 ואני אחזור. וחזרתי חברים. אנחנו בעונה 2. פעם אני לא אעשה את הקיצור. בסרטון הבא אני אעשה אותו. גם ככה יש לי 99 ימים לעשות הכל. רצופים. אני עושה את זה כמו סייקל. ובינתיים אני רוצה לספר לכם על התחרות. ואני נגד אליעד צמח, למי שמכיר. אני לבנו הראשון שמגיע ל-20 מנויים. בכל כל צעצוע מהחדר שלי. אז זה גם יכול להיות, זה יכול להיות כל צעצוע. זה יכול להיות הטאבלט שלי, זה יכול להיות הטלפון, הכל. אני צריך את עזרתכם שתירשמו לערוץ. בבקשה לשים קוד נבו בחנות. זה הקוד שלי. אז עכשיו בלי דיבורים ואני מתרכז. לא יודע אם אני אעשה את זה, לא נראה לי אם אני מספיק טוב בשביל זה. לא צריך. יאללה. עכשיו אנחנו נגיע לעונה 3 נראה לי. כן, הנה פה עונה 3. זה רחוק מאוד מהשיא שלי. השיא שלי זה עונה 8 ועוד קצת. הנה עונה 3 חמנים. let's go. לא. מה זה הפאג הזה? טוב, תחזיר אותי לעונה 2. מזל שזה לא יחזיר אותי עד למטה. טוב, אני אנסה את הקיצור. לא, אני אעשה את זה בפעם הבאה שאני אגיע לפה. מבטיח לכם. תרשמו בתפריט. שהעבר זהבי הבטיח לעשות. אבל בתחרות אני מודה לכם על התמיכה שאני מוביל עליו ב-12 רשומים. זה בזכותכם חבר'ה, אז אני באמת רוצה להודות. מה זה הבאגים האלה? מפה, פה, לפה, לפה, פה, הולכים לפה, לפה, לפה. אני בשוק שלקח לי כל כך הרבה זמן. הנה עונה 3. אוף.
חבר'ה, אני עושה את הכי טוב שלי. בואו... וחזרנו לעונה שנפסלתי בה. אני פשוט לא מאמין, זה פשוט בושה. יאללה. אומייגאד. ולטס גו, עונה 4. מפה, לפה, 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 לפה. לפה. אני יודע איך לעשות את זה. תשאירו את זה, אני גם מלמד אתכם, פשוט אתם הולכים שמאלה, ישר, שמאלה, ישר, ועוד פעם. ואני רואה את עונה 5. טבעות מפחידות אותי רצח. וואו. איזה פחד. חבר'ה, עשיתי את זה. יש, אני לא מאמין שעברתי. זה עשה לי התקף לב. בואו נמשיך. ונמשיך. ולטס גו. עכשיו אנחנו נגיע ממש מהר לעונה 7. שם אנחנו רק, הנה עונה 6. מי שרואה שם, כן, שם עונה 6. אז בואו נגיע. אני רגע אגיע לכם לשם. וחזרתי חברים לעונה 6. בתכלס זה לא כזה מסובך. אני נראה לי הפעם אקח את הסיכונים ויעשה את זה. וואו. בואו נקדם קצת. 3. בואו נקפוץ עכשיו לפה. אתם יודעים שזה 2 עונות מאז השיא שלי? חבר'ה, תיזהרו ליפול פה. זה ממש מסוכן. פה זה השיא של סייטניק. זה חיץ אותי בטירוף. בוא לקפוץ. להירגע. לנשום.
7 זה לא טוב. סינג, סינג! בואו נמשיך. אימא'לה. וואו. בואו נקצר לפה. זהו, עברתי את הבית הזה. וואו, הגעתי ללבה. אתם יודעים שאני ממש קרוב לשיא שלי? מי שחושב שאני אשבור אותו, שימו לייק. שימו סאב. מי שחושב שאני לא אשבור אותו, שישים לייק. בקיצר, מי שחושב שאני אעבור אותו, יעשה את לייק. ומי שחושב שלא, שיעשה לי סאב. תביא פה מעלות על זה. לא, זה באגים איתו, אני פשוט הולך לשם. יש 8. חבר'ה, תיזהרו פה. פה זה ממש מסוכן. הנה העונה של סייקלי של דת. תסלח לי סייקלי, תסלח לי ואני לא תצפה בזה. אני בלחץ, אני פתאום בפשט. אני נופל לפה, אתם יודעים, זה עוד לראות. די. Let's go! יאללה, בואו נמשיך. לא! מזל. הלבה לא באמת מפריעון. תכלס, אני לא רוצה לעשות את זה במהירות. אבל זו הטכניקה של השלב הזה. רק שזה לא ייגמר לי. לא, זה לא נגמר. מה? נגמר לי הספרינט. בבקשה שזה הסוף. כן, זה הסוף חבר'ה. אז פשוט תרדו למטה. פשוט תבדקו אם זה הסוף, ואם לא, פשוט תחזרו למטה. יצא הלבה מפחידה אותי רצח. אימא'לה. וואו, זה פחד. וואו. וואו חברים, אתם לא מבינים מה שהולך פה. הנה השיא שלי. בוא נחזור. אפשר להגיע אפילו לרביעי. לא אפשר לפה. אוי. אוי לא, יותר אני. אומי, חבר'ה, שברתי את השיא שלי. לא! לא מאמין. לא. זה לא קורה לי. לא. לקח לי 17 דקות להגיע. לא, אני פשוט אקצר את זה. בוא נקצר.
להמשיך. בקיצר, אני מגיעה אליכם לעונה 6, ואני כבר אחזור. חזרתי חברים, אבל בגלל שאני הבטחתי לכם הייתה הבטחה, בואו נעשה. יש! יותר מדך שזה הרגע מפחד. לא, חבר'ה, אני עושה את זה עוד פעם. תרשמו לי בתגובות אם אני יכול. אבל פליז, כל מי שצופה עכשיו ירשם לי. אתם יודעים מה? יש לי סקאפ. אני אעלה 200 סרטונים כל יום בתנאי אחד. כל יום אני עושה 200 סרטונים. אני עושה יום עד שאני מגיע ליום ה-200, רק אם אנחנו מגיעים ל-20 מנויים. עכשיו זה אחריותכם. אני עומד כרגע על 15 מנויים, ואני אשמח אם תביאו אותי לעוד ליותר אפילו. טוב, חבר'ה, אני לא יודע מה יש לי. יש לי רעיון. אם אני אסיים את המפה, אתם צריכים להירשם לערוץ. עשינו מסגבים או אתם לא חייבים, אבל אני עדיין אשמח שכן. נו באמת, די להיפסק. יש לי 10 ניסיונות מעכשיו. בינתיים הכל טעון. אוי, אסור לי ליפול. אבל אם עד למטה זה לא נחשב. וזה נגיד עד למטה. אני לא צריך ללחץ, יש לי עוד 9, זה עדיין הרבה. 8. אני יכול לומר שזה נחשב. בקיצור אני לא אעשה. טוב, אני אגיע לעונה 2 ואני אתקן אתכם אם לא נפסלתי פעם אחת. כרגע יש לי 7 ניסיונות. תזכרו שיש לי 7. חברים יקרים, לא נפסלתי פעם אחת. כרגע. אם אתם רוצים, בבקשה, בפעם של החיים, רק פעם אחת אני מבקש, תירשמו לערוץ ותשימו קוד מבוא בחנות של אפור, וגם של הברול סטארס אם אתם יודעים. אני אשחק ברול סטארס עם כל הדמויות תהילת עולם 2. אז אתם יכולים לעשות את המשתמש שלי, ואני מאחל לכם להצליח. מה? אני מקצר לכם לעונה 3. או שלא, לא אקצר. אופסי גאית. וסיימתי עם להם. וואו, זה שלבים מעצבנים. אני מנסה להיות כמה שפחות לחוץ. כמו שדן אמר. שהוא הגיע לעונה 7. תכתבו לי בתגובות אם אתם רוצים לשחק איתי פורט. let's go, הגענו לעונה 3. אני זוכר שעדיין היו לי 7.
זה לא עד למטה. חבר'ה, אתם זוכרים מה אמרנו? זה לא עד למטה, אז זה לא אומר שזה פסילה. חבר'ה, פה יש שיטה. תקפצו לפה. לא ידעתי, חשבתי שאני לא רגע יפוסה. חבר'ה, עדיין יש לי 7. אם אתם אומרים שלא, אז אתם טועים, כי זה לא נופל עד למטה. אם נגיד עכשיו באמת הייתי נופל עד למטה, אז הייתה פסילה. נראה לי שאני אפסיק לדבר, ויום למחרת אני מצלם לכם סרטון פורטנייט. חזרנו לעונה 2. איזה מפת פרקור קשה. אני מנסה. אני לא מנסה. בקיצר, יש לי 6 פעמים. תביאו לי ללכת לעונה 6 ואני כבר חוזר. טוב חבר'ה, נראה לי אני אסיים את הסרטון כאן ועכשיו. המשך יום נעים לכם.